שלום לכם! אני רוצה להגיד לכם מה קורה עכשיו בתוך משכן הכנסת, מעבר לגדר ולחומה ולשומרים, מעבר למשטרה ולמשמר הכנסת ולפרשים ולזרנוקים. אני רוצה שתדעו, הם שומעים אותנו. הם שומעים את הצעקה שלנו. הם שומעים את קולה החזק של האמת. הם שומעים את העוצמה שלנו ואת המחויבות שלנו. הם מעמידים פנים שהם לא שומעים, והם מעמידים פנים שהם לא מפחדים, אבל הם שומעים והם מפחדים. כלפי חוץ, מול המצלמות, הם מגחכים בציניות, אומרים שזה לא ישנה שום דבר, אבל בפנים, בתוכם, בחדרים הפנימיים, הם רועדים כמו שתמיד רעדו שליטים, כשהם גילו שיש מולם אנשים שלא מוכנים לוותר. הם שומעים אותנו, וכל יום הם שומעים אותנו יותר. הם שומעים אותנו, הם שומעים אותנו, ופתאום הם מגלים שאנחנו לא מוכנים לשחק את המשחק כמו שהם תכננו אותו. אנחנו לא פה רק בשביל לשלם מיסים ולשלוח את הילדים שלנו לצבא. אנחנו לא נסתגר בבתים כשהם מנסים להפוך את מדינת ישראל לדיקטטורה חשוכה ולסתום לנו את הפה. לא יסתמו לנו את הפה. אנחנו לא נשתוק כשהם דורסים כל מה שיקר לנו וכל מה שקדוש לנו. אנחנו לא עובדים אצלם, אנחנו שותפים, שווי זכויות. אנחנו לא נתינים, אנחנו אזרחים. הם מעמידים פנים שהם יסתדרו בלעדינו, אבל הם יודעים שהם לא יכולים. אנחנו יהודים, אנחנו פטריוטים, גם אנחנו עם ישראל. אם הם ימשיכו את הטירוף הזה, שלא ידברו איתנו על אחדות. אין דבר כזה אחדות שבה רק צד אחד קובע את החוקים. הם שומעים אותנו, הם שומעים אותנו, והם מבינים שכל מה שהם חשבו עלינו היה לא נכון. הם שכנעו את עצמם שאנחנו עייפים, לא נתעייף לעולם. הם שכנעו את עצמם שכבר אין לנו כוח למאבק הזה. הם עכשיו לא מאמינים למראה עיניהם כשהם רואים אתכם כאן היום. שהם שומעים כאן מהמקום הזה הוא לא קולו של הייאוש אלא קולה של התקווה. מה שהם שומעים כאן זו לא שנאה אלא אהבת מולדת. זה מה שמפחיד אותם כל כך, זה מה שהופך את הקול שלנו לצלול וחזק כל כך. המאבק הזה לא ייגמר היום, הוא יהיה ארוך, עוד יהיו בו פסגות ותאומות, אבל יגיע יום. יגיע יום, וכל אחד ואחת מהאנשים והאנשים שנמצאים כאן היום בחוץ ברחוב יוכל להגיד לילדיו,
ביום שבו מדינת ישראל הייתה צריכה אותי יותר מכל, הייתי שם. הפסדתי קרבות, אבל לא את המלחמה. לא שתקתי, הם שמעו את קולי. עם ישראל, אנחנו נילחם ברחובות, אנחנו נילחם שם בתוך הבניין, אנחנו נילחם עד שננצח, אין עליכם, אתם אלופי העולם. תודה רבה לכולכם.